שלום, שמי עקיבא בן חורין, מומחה למדע האווירודינמיקה. פיתחתי שיטה חדשה לניצול אנרגיית הרוח המבוססת על עיקרון הציר האנכי, ובהמשך ארחיב עליה. הטורבינה מיועדת לאנשים הגרים במקומות מבודדים והמנותקים מרשת החשמל הארצית, וזה תאורה. מערכת כנפיים סובבת, זאת הכנף, 1 מטר אורכה, המפעילה מחולל חשמלי. אני משתמש באלטרנטורים של רכב בגלל הספקם הגבוה. אלו האלטרנטורים, אתם רואים כאן. המעבירים למצבר של רכב 12 וולט על כל סוגיהם, ומשם על ידי ממיר, זה הממיר, למתח 220 וולט להפעלת כל המכשירים הביתיים, מקרר, מכונת כביסה, תנורים וכו'. להזמנות וקבלת תנאי ההתקנה, בבקשה להתקשר ל-02-633-9030. ועכשיו ארחיב קצת בנושא. העיקרון הפיזיקלי של כנף התגלה לעולם בשנת 1800 על ידי סר ז'ורג' קיילי הבריטי. בסוגריים, בכלל לא ברור אם ליאונרדו דה וינצ'י עלה על העיקרון הזה. ובאמצע המאה ה-19, בהטסת נער בדאון שבנה קיילי, התחיל למעשה עולם התעופה. דרך עשייתם של כ10 משוגעים חלוצי תעופה, כששניים מהם ניסחו למעשה את רוב חוקי הטיסה המאוישת. אלפונס פנו הצרפתי ואוטו לילנטל, יהודי גרמני, שב2000 דאיות שביצע, ניסח בספר שכתב וברישומי פטנטים את עיקרם של חוקים אלה. אלא שרק האחים רייט השכילו להבין ביעילותה של הכנף, בהפיכת אנרגיה העצורה בדלק ובמנוע לכוח, לטיסה, לנסיקה, לשמיים ולשהייה שם. ב-1920, לפני כ100 שנה, החלו הניסיונות להשתמש בכנף בדרך הפוכה, ניצול כוח הרוח לאנרגיה חשמלית. המודל עצמו היה קיים כבר מאות שנים בתחנות הרוח ההולנדיות ודומיהם, אלא שהפעם ניסו להחליף את עיקרון המדף בעיקרון הכנף, היעילה ממנה בעשרות מונים. וכאן נתקלו בבעיה שמתחילה להוביל אותנו לעיקרון הציר האנכי. הסבר. בכנף מטוס, זו דוגמה של כנף, הכנף והרוח, או ההתקדמות שיוצרת הרוח, זרימת האוויר, הם על אותו מישור. זאת אומרת, המטוס טס ככה, ובהרוח למעשה היא באה ככה, הם נמצאים באותו מישור. לא משנה אם זה רוח ממש, או שההתקדמות היא זו שבעצם יוצרת את זרימת האוויר. בזמן שבטורבינה ציר אופקי, שזה דומה לדבר הזה, כיוון הרוח ניצב 90 מעלות לכיוון סיבוב הכנף. זאת אומרת, הכנף מסתובבת לכאן, כלפי מטה, והרוח בעצם בא מכאן, ויש פה הפרש של 90 מעלות. הפרשי מהירות הסיבוב של הכנף, של הפרופלור, ומהירות הרוח, מכניסים אותנו לבעיה פיזיקלית הנדסית הנקראת מהירות זוויתית, ובעקבותיה פסיעה זווית משתנה של הכנף, הדורשת מנגנון בקרה מסובך. בעולם, על ידי מיטב המוחות האווירודינמיים, הגיעו למיצוי מושלם של פתרון בעיה זו, אבל עדיין, לדוגמה, לטורבינות הגדולות המוצבות בגולן ובגלבוע, והנהוגות גם באירופה, 4 בעיות יסוד. 1. חלקם לא מתחיל לחשוב לפני 40 קילומטר לשעה. לא כל כך רוח מצויה במקומותינו. 2. בנוסף למהירות רוח גבוהה, גם דורשות פחות או יותר מהירות קבועה. 3. דורשות רוח אופקית מדויקת
ושלא תגיע מתחת לאופק. 4. אינן מגיבות לשינויי כיוון תכופים, זאת אומרת לכיוון הרוח שבא מצפון, ממערב, מדרום, למרות שיש להם מייצב כיוון כמו למטוס, ומועדים על כן לניתוק זרימה והפסקת פעולה. בקיצור ולעניין, לא מתאים לנו. רבותיי, רק 1% משטחה של מדינת ישראל מתאים להם. הצבתם רק נועדה לצאת ידי חובת מדינת ישראל כלפי אמנות בינלאומיות שהיא חתומה עליהן. שינוי משמעותי במשק החשמל? כלום. שאר 99% משטחי ישראל אינם מנוצלים ואינם יכולים להיות מנוצלים על ידי טורבינות ציר אופקי, כי הרוחות בישראל תזזיתיות, כשל אופיים של תושביה, ללא הבדל דת, גזע ומין, ואמנה את מעלותיהם, במרכאות. 1. משאבים אלימים, כשל מתאגרף, כלומר שינויים תכופים במהירות הרוח. 2. שינויים תכופים, אומנם קטנים בכיוון הרוח. 3. תקופות, לרוב בקיץ, מהירות רוח ממוצעת נמוכה מכדי להפעילם. 4. והגרוע מכל, שדווקא במקומות עתירי רוחות מהירות, בגבעות, בצוקים, בטבע, הרוח אינה אופקית, אלא באה מתחת לאופק עד כמעט 45 מעלות, בגלל אפקט קרקע. רק טורבינות ציר אנכי מסוגלות להיענות לכל שיגעונות אלו, ולהפיק אנרגיה בכל מצבים אלה. עד היום הוצבו כ-600 טורבינות ציר אנכי בעולם, במגוון וריאציות, הנשענות על 2-3 שיטות. המצאתי שיטה חדשה, המייעלת את הציר האנכי בין פי 1.5 ל-2, לעומת השיטות האחרות, ונרשמו 2 פטנטים על שיטה זאת. במקביל, תכננתי על הנייר טורבינת ציר אנכי בעיקרון ידוע של כנף מפותלת, שגובה מוטת הכנף היא 5 מטר, וביחס הספק שלהערכתי גבוה פי 20 מהמוצר הקיים שלי, ומתאים גם להזנה ישירה לרשת החשמל הארצית, אך דרושה כמובן השקעה כספית גבוהה לשם פיתוחה. מדינת ישראל מסוגלת להגיע לבין 7-10% מצריכת החשמל שלה בניצול אנרגיית הרוח, אבל זאת אך ורק בתנאי של פרויקט לאומי ולא בהפרטה. שאלת ההספק החשמלי במכשיר שלי ובכלל בהרבה מטורבינות הציר האנכי היא שאלה מורכבת ומיותרת במידת מה, כי 1. מדובר בצבירה ולא בהזנה ישירה, ולכן היחס בין זמן טעינה ולבין זמן פריקה הוא עיקרי. כך לדוגמה, יכולים אנשים בטבע לצאת לעבודת יומם ולהפעיל מכשירים רק 4 שעות ביום, מ-6 עד 10 בלילה, כך שהיחס הוא 20-4, חוץ ממקרר שעובד כל הזמן אבל צריכתו נמוכה. 2. כמובן שמהירות הרוח הממוצעת באזור קובעת הרבה, אבל עוד יותר מכך קובעת מהירות הרוח המינימלית האפקטיבית להפעלתו של המכשיר. שלי מתחיל לעבוד מ-7 קילומטר לשעה, שזוהי מהירות מאוד נמוכה בהשוואות לטורבינות ציר אופקי. 3. במכשיר שלי ניתן להגביה את הכנף עד לגובה 2 מטר ולהכפיל את ההספק. 4. תמיד אפשר להוסיף מכשירים ולהשתמש ב-2-3 לבית אחד. ולסיום, קצת על טרנד אופנת הפאנלים הסולריים. אם ניקח לשם השוואה שטח מרובע 3x3 מטר ונציב שם פאנל סולרי או את הטורבינה שלי או כל אחרת, נגיע להספק של פי 10 לפחות לטובת הרוח, בשקלול של זמן אור, לילה, חורף, לעומת זמן רוח. מה גם שטורבינת ציר אנכי אידיאלית להצבת פאנל סולרי מעליה, כך שמרוויחים 2 במחיר של שטח אחד. אלא שכאן רק מתחיל הטמטום. הפאנל הסולרי, או בשמו הפיזיקלי, תא פוטו-וולטאי, נועד במקורו לארצות אירופה הקרות. שם השמש נותנת אור, אבל לא חום. יש שמש בוהקת וזורחת גם במינוס 20.
במדינת ישראל שטופת השמש, ניצול השמש על ידי החום, טרמי, הוא גבוה בעשרות מונים מאור השמש. אלא שגם כאן מדיניות ההפרטה משחקת לפאנל הסולרי. כל אדם יכול להזמין, ובכל גודל שהוא, בעוד שניצול השמש לחום מחייב התייחסות לאומית, שטחים גדולים והשקעות כספיות גדולות בתשתית כפי שנעשה בספרד, בסוגריים בישראל נעשו כמה ניסיונות בעניין. בהקשר זה, תכננתי מערכת שמנצלת את קולט השמש של דוד השמש המוצב על מאות אלפי גגות בישראל לייצור חשמל ולא רק לחימום מים. שלום.